תקן בשבילי זה הסטארט-אפ הראשון שהייתי מעורב בו. זה משהו שקשור הרחק הרחק בהתחלת הדרך שלי בתחום הזה, יחד עם כמה מהחברים הטובים ביותר שלי. זה גם אחת החברות הראשונות בדור הראשון של חברות ההייטק, קצת אחרי עוזיה גליל ו כמה חברות אחרות, אבל בהתחלה בשנות ה-60 היה המחזור הראשון של חברות ההייטק, ויצא למאיר, ליורם, לשותפים שלנו מהאקדמיה להיות שם. זה היה מאוד נחמד. קודם כל כולנו היינו מאוד נאיבים, לא ידענו, לא היה לנו מושג בכלל מה הולך לקרות. כשהקמנו את תקם אנחנו חשבנו שאנחנו כבר בעולים האחרונים על האוטובוס של התוכנה. היה הרבה חיפושי דרך, כולנו הסתכלנו בהרצה לפייג' מיל רוד בפאלו אלטו, איפה שישבו חברות כמו יולט פאקארד וזירוקס, וחשבנו האם בישראל אפשר לעשות משהו שבכלל יהיה דומה לזה. הכל היה קטן, צנוע, את החברה הקמנו בהשקעה של $5,000 במרתף. זהו, סיפורים של הסקנים. תכם בשבילי זה בעצם רוב חיי. הגעתי לתכם מיד אחרי שהשתחררתי מהצבא והאקדמיה בגיל 22, ופרשתי ממנה בגיל 50 וכמה, והתחלתי בה מלמטה והגעתי עד למעלה. הייתי בה למעלה מ-30 שנה. עברתי בה, אפשר לומר, כל מה שאדם מצפה לעבור, גם בצד המקצועי וגם בצד הניהולי וגם בצד של ניהול אנשים והיכרות עם אנשים. בקיצור, עולם ומלואו. ניסו להיות כולם חברים עם כולם, עם מוטת שליטה מאוד מאוד שטוחה. ב', אני חושב שמה שניסינו להחדיר לכולם זה את העניין של המקצועיות. זאת אומרת שטקי מחברה שהיא נאמבר 1 מבחינת המוצרים שהיא עושה, שהיא נותנת את כל מה שצריך לעשות, וזה היה בעצם המוטו העיקרי, דבר אחד. דבר שני, בניגוד להרבה תופעות שקורות היום, זה שלא רק אנשים צריכים לתרום לחברה, אלא גם חברה תורמת מאוד לאנשים שלה, וגם בתקופות פחות טובות היא לא עושה דבר ראשון את הצעד הקל שעושים היום, שנפטרים האנשים, מנסה למצוא פתרונות יצירתיים להם, גם אם לא אופטימליים לחברה. טקים בשבילי היה במשך 30 שנה הבית אולי הראשון. בילינו שם את שנות חיינו היפות ביותר, עשינו את היזמיות הראשונות היפות ביותר לדעתי, כי לא היה לנו ממי להעתיק ומילי ללמוד. חגגנו במשרדים, שמחנו כל היום בדרך כלל, לפחות בשנים הראשונות, וזו הייתה חדוות יצירה פשוט נהדרת. ללוות את הטכנולוגיה, את צי הטכנולוגיה, משחר היוולדותה, ולעקוב מדי 4 שנים על דור, ולהישאר במשך עשרות שנים בתוך מרכז העניינים. וזה פשוט מדהים. זה אולי היום ממרום גילי אחורנית, אני מסתכל אחורנית על 40 שנה, ואני עדיין בתוך הטכנולוגיה, חי את הטכנולוגיה, אבל זה פשוט מדהים. זה היו שנים נהדרות. ואני היום מסתכל עליהם אולי קצת בערגה. כן. תכם למעשה, או תקם, היא למעשה החברה האזרחית, במרכאות הראשונה שעבדתי בה. אני השתחלתי במומרם, וזו הייתה החברה הראשונה שהתחלתי בה. חברה שביליתי בה 2.5 שנים. היא הייתה אז השליטה כמעט הבלעדית של בתי התוכנה בישראל. והיא הייתה בשבילי, בין היתר, בית ספר. בית ספר לניהול חברות תוכנה. להזכירכם שאז היא הייתה למעשה בין חלוצות שוק בתי התוכנה בישראל. ביליתי בה 2.5 שנים, אחרי 2.5 שנים הקמתי את חברת אפליקום עם שני פורשי תקם, מירי פרון ויהודה רונגר. And the rest is history, כמו שאומרים. מה שאפיינה את החברה זה עדיין איזושהי רוח יזמית, רוח של חברה בבנייה מצד אחד, ומצד שני, מיסוד, תחילת מיסוד של תהליכים. הרבה עזה, הרבה חוצפה, עדיין אז היא הייתה חברה שהמושגים של היום הייתה חברה קטנה, בינונית, אבל בשוק של אז היא הייתה ענק, ועדיין כניסה להרבה תחומים חדשים בלי חשש,
לקיחה של פרויקטים גדולים, בוודאי במושגים של אז. ואם ללכת לזיכרונות אחורה, גם הרבה כיף, אווירה כזאת של יצירה.